יקרים, בעוד רגע תצאו לסייר באתרי השונים של העיר חולון, ואני בטוח שתהנו מכל אתר ואתר, ובדרך הזאת תכירו את ההיסטוריה הנפלאה והמרשימה של העיר חולון שצמחה על הדיונות בדרומה של תל אביב. יש! זה שלטה של האחרונה! יש! יאללה נקס, סבבה! תעשה עבודת הרמז! רגע, יש! מה זה נראה? בניין. אוקיי, מה זה נראה? כמו... קשת. תתחילו.